ישרה, שיעבור לו האדם, כל שהיא תפארת לעושיה, ותפארת לו מן האדם. וזהיר במצווה, קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות, ומחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. והסתכל בשלושה דברים, והיא אתה בא לידי עבירה, דמה למעלה ממך, עין רואה וכל מעשיך בספר נכתבים. יפה מאוד.